מבין אותו, הוא מגיע ישר לעכו. מה קורה? בוא, אנחנו, יש לך ציוד עליך? אם יש לך משהו במים, תרים אותו, תרים, בוא אני ארים אותך אלינו, בעדינות. בסדר? אני אבוא מתחת לרוח וירים אותך. אני עולה מחר, ממלאים את המחרטום או בהכיתה? תן לי אותו, תן לי אותו, תן לי אותו. לאט לאט נשאול את הסירה, אנחנו נעלה את הסירה אלינו. תעלה בזהירות, בזהירות. תעלה את הציוד לאט לאט, או הסירה אנחנו נעלה אלינו, לאט לאט, בזהירות. יופי. את הסירה נעביר אותה.